שלום, אני עכשיו רוצה להדליק נר ראשון של פורים, של חנוכה, סליחה. הנר הראשון לשבוע הראשון ולחג הראשון. שימו לב איזה חנוכיה שירה עשתה בגן, בבית ספר. מהממת. סבתא יהודית. כן, מהממת. זהו, אז עכשיו אנחנו נברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו להדליק נרות ראשון של פורים של חנוכה. אמן. יופי. עכשיו אהוד ידליק. הנה אהוד. לא, להניח. הנה אהוד. לא, תברך, ברוך, תברך, תברך. שישמעו אותך. ושאני אהיה ילד? טוב. טוב, הולך לבית ספר. אמן, אמן, אמן. יופי. זה לא אמן. אז לשרוף? כן. כן. זה החג הראשון של חנוכה. שימו לב לחנוכיה איזה מהממת. שירה הכינה את זה בגן, בבית ספר. זיכרונו לברכה. מה את רוצה להגיד? למה זה לא נתפס? לא נורא. כן. היה שר, הנה... רות על הנורא, וחיבט פה גברת. הנרות הללו, אהו תשיר, אנו מדליקים על הניסים. ועל הנפלאות, תשירי שירה, על הנפשורות בזמן הזה. עכשיו אנחנו הולכים לחלק הכי, לא, אנחנו רעבים, אנחנו רעבים. שימו לב כמה סופגניות, תראה להם, חבילה הראשונה. תראה את החבילה השנייה, תביא את החבילה השנייה. יפה, אמא שלי עשתה. חבילה שנייה, חבילה שלישית. לא. תראו כמה סופגניות, היא לא יודעת, תראו כמה סופגניות. טלי הכינה, קנינו בבונג'ור, והכנו מלא סופגניות. יפה. אז עכשיו מתחילים לעשות תחרות, כן? אכילת סופגניות. מה הכוונה? אנחנו עושים אתגר. אתגר הסופגניות. הלו. רק רגע, לא סיימתי. מי שאוכל, מה אתה אוכל? מי שאוכל את הקופסה הזאת או הזאת וגומר ראשון, הוא זוכה בחבילת נופש לטורקיה. אז קדימה, תתחילו. אתה לא רוצה את האתגר הזה, לא רוצה. כל פעם אני סובב באתגר. טוב, טוב, טוב. טוב, אז חנוכה שמח. מה, זה את הכנת בבית ספר? לא, זה סבתא יהודית. וואו, מאמן, איזה ילדה חכמה יש לי. והילד כבר גמר סופגניה שלמה. טוב. הנרות עלינו שאנו מדליקים. הנרות עלינו. חג שמח, חג שמח לכולם.